אני לא מאמין שדפנה נתנה לזה לקרות. היא בעצמה הייתה בהלם, ראיתי. אבל היא כנראה לא רצתה לשבור את הסמכות של המנהל מול הרקדנים. טוב, אנחנו חייבים להתקשר אליה ולהיכנס בחוצפן הזה. אנחנו נגייס את כולם. תרגיע, תום. מה תרגיע? יום ראשון והוא כבר מעיף לי אנשים? הוא המנהל המקצועי והוא מחליט, לא אתה. תאמין לי שגם אני רוצה להיכנס בו אחרי מה שהוא עשה לי היום. מה הוא עשה לך? פשוט הרגשתי כל כך מושפלת. הגיעה מישהי בשם אביב ורצתה לעשות אודישן ללהקה, אז כדי להראות לה שהיא לא מתאימה, כאילו נתן לה לרקוד מולי. מה את קשורה? בדיוק. לא הבנתי מה הוא רוצה בכלל. אבל עכשיו אני מבינה ובא לי להרוג אותו. פשוט השתמש בי כדי להקטין ולהשפיל אותה, אתה מבין? יצא משם הרוסה. היית צריך לראות את הפרצוף של האביב הזאת. כאילו דרכו לה לנשמה. וואי, בטח שונאת אותי. אלעד, אני חייבת ממך טובה. היי, דפנה. אור סיפרה לי הכל. הבחורה הזאת, אביב, אתה מכיר אותה, נכון? אני חייבת לדבר איתה. אנחנו חייבים לדבר איתו, הוא חייב לתת להם הזדמנות. אני רוצה להתנצל, זה כל מה שאני רוצה. אני רוצה תמיכה של כולם, אני אשלח להם עכשיו הודעה. אז אתה שולח לי? תודה. ביי. ביי. טן סטורי, העונה החדשה, עכשיו בספרי הדיסני ב-YES VOD Kids.